טוב, שלום לכולם. בסרטון הזה אני אסביר לכם כיצד אני מכין רשימת נספחים. אוקיי, זו שיטה שלי. אם למישהו יש שיטה אחרת, אז הוא מוזמן להשתמש בשיטה שלו. פה יש לי איזשהו טקסט, סתם טקסט לא קשור, רק בשביל הנראות. נניח שזאת עתירה שלי. בדרך כלל דורשים רשימת נספחים לערעור, לבית משפט מחוזי או עליון, אבל הרבה פעמים אני נתקלתי שגם בבית משפט השלום דורשים רשימת נספחים, ובלי שום קשר, גם לנו כעורכי דין יותר קל להסתכל על רשימת הנספחים במקום לחפש אותה. אז אני מכין נספחים, לצורך העניין זה הערעור שלי, ואני מכין את הנספח. אוקיי? ברגע שעשיתי כוכבית, דרך אגב, למי שקצת פחות שולט בתוכנת הוורד, עשיתי Enter, מחקתי את זה, אוקיי, עם Backspace, אני עושה Ctrl B, כלומר Bold. אוקיי, עושה כוכבית ולוחץ על טאב. ברגע שאני לוחץ על טאב, הוא מזהה לי את זה אוטומטית. אני לא רוצה שזה יהיה אוטומטית, לכן אני מוריד את זה. סליחה. לכן אני פשוט עושה undo, כלומר ככה, ואז הוא מבטל לי, ואז יש לי רק את הכוכבית הזאת. ואז אני עושה ככה. נספח א', מסמכים מיום ככה וככה. עכשיו תשימו לב, אני יודע שהרבה עורכי דין, וגם אני בהתחלה הייתי עושה ככה, הייתי רושם את הנספחים ככה. אוקיי, מצורף בזה, מסמכים מיום ככה וככה, מסומנים כנספח א'. אני שיניתי את השיטה הזאת, ותכף אתם תראו למה. אני שם את נספח א' ראשון, כי אחרי זה ברשימת נספחים, אנחנו רוצים שזה יהיה בצורה אוטומטית. אם אנחנו נעשה ככה, אז אנחנו אחרי זה נצטרך ללכת ולשנות את זה, לשנות את זה מפה, להזיז את זה. לכן אני פשוט עושה מראש נספח א', אוקיי? ומקף מספחים מיום ככה וככה. אני רוצה שזה יהיה באותה שורה. והנה, זה הנספח. עכשיו הקסם. אני משמן את זה, ויש לנו פה כותרת ראשונה, כותרת שנייה. אתם רואים שזה נותן לי מין משהו כחול כזה. אני אבחר לצורך העניין בכותרת שנייה, ולוחץ על זה. לחצן ימני. ופה אני בוחר את הראשון. למי שיש ממשק בעברית, אז כתוב בחר את הקטע הנבחר כדי שיתאים לעיצוב. ברגע שאני לוחץ עליו, אז אותה כותרת, לא משנה אם זה כותרת ראשונה, כותרת שנייה או שלישית, היא בעצם נהפכה לי לכזאת. בסדר? כלומר, היא התאימה את עצמה לעיצוב הזה. נלך הלאה. אני אעשה את זה טיפה כבר יותר מהר. נספח ב', מסמכים מיום ככה וככה, וכל מה שנשאר לעשות עכשיו זה ללחוץ על הכותרת. לחצנו על הכותרת ועכשיו זה נהפך ככותרת. אוקיי, זה יהיה נספח ג', מסמכים כאלה וכאלה. עוד פעם לוחץ על הכותרת, בבקשה, זה עכשיו נהיה כותרת. עוד פעם, לא רואים את זה בעין, אבל המחשב מזהה שזה כותרת, זה לא סתם טקסט שהוא מודגש. אוקיי, נמשיך. נספח ד', מסמכים כאלה מיום כזה וכזה. אוקיי, גם יהיה כותרת וכן הלאה. נעשה את זה שיהיה בעמוד נוסף. נספח נספח ה', מסמכים, ראיות כאלה וכאלה, מיום כזה וכזה, וגם כותרת, ונעשה נספח אחרון, נספח, מה היה לנו ה', ראיות נוספות שלי. אוקיי, עכשיו יש לנו את זה ככותרות. עכשיו אנחנו נצטרך לעשות רשימה של נספחים. אז אני בוחר לעשות את זה בעמוד חדש. קונטרול, מחזיק את מקש הקונטרול, לוחץ על Enter, בשביל שהוא יהיה לנו בעמוד חדש. הולך ל-Reference באנגלית או סקירה בעברית, למי שיש ממשק בעברית, והולך לתוכן עניינים או Table of Contents. בוחר את הראשון ווואלה, יש לנו תוכן עניינים, לא נגענו בכלום. הוא גם מאוד מאוד מדויק, כמובן שפה אנחנו נשנה את זה לתוכן עניינים. אוקיי, נעשה אותו, אני משתמש במקשי קיצור במקלדת, אבל כדי שאתם תראו אני אעשה את זה ככה.
נשנה אותו לדיוויד, נשנה אותו כמובן ל... ככה... לשחור, וגם את זה נשנה לדיוויד. והנה יש לנו רשימה של נספחים. בבקשה, לא היה צריך להתאמץ, לא היה צריך ללכת ולבדוק שלא פספסנו שום דבר. בבקשה, זאת השיטה שלי. למי שיש שיטה נוספת, כמובן מוזמן לשתף, מוזמן לחלוק. זהו.